חברים, אנחנו נעשה היום ביחד איתכם טיפול מנוע למנוע שלנו. יש לנו פה בסירה מנוע מסוג ינמר, 30 כוח סוס, מנוע יחסית קטן. ויש לנו פה על השולחן פרוסים את כל הדברים שאנחנו צריכים בשביל לעשות את הטיפול. מאוד חשוב ההכנות המקדימות לפני הטיפול, זה אומר להכין את כל הכלים ואת החלקי חילוף שאנחנו רוצים להשתמש בהם. חלקי חילוף רצו שיהיו מקוריים, לפי ההמלצה של היצרן. וכמובן כלי עבודה מתאימים. אחר כך הדבר הנוסף שאנחנו נעשה זה אנחנו נניע לכמה דקות את המנוע. אנחנו רוצים שהשמן יהיה חם ופחות סמיך כדי שנוכל לשאור אותו ביתר קלות. ומשם אנחנו נתקדם להתחלת הטיפול עצמו. החלקים שיש לי היום על השולחן הם בערך כל החלקים שאנחנו היום כנראה נחליף. יש לנו פה אימפלור, אנחנו נסתכל על האימפלור שלנו, במידה והאימפלור שלם ובמצב טוב אנחנו לא נחליף אותו, אין צורך, אבל במידה וכן, יש לנו פה אחד חדש. אנחנו כן נחליף את המסנן שמן שלנו, אנחנו נחליף את המסנן דלק, ואנחנו נסתכל על הרצועות שלנו, ונחליט אם אנחנו צריכים להחליף אותן לחדשות או לא. כמובן אנחנו גם נחליף את השמן של המנוע, נשתמש במשאבת שמן כדי להוציא את השמן שקיים עכשיו, ולאחר מכן נשים את השמן החדש, וזה מה שאנחנו נעשה היום. בטיפולים תקופתיים אפשר גם לעשות החלפה של השמן גיר, אבל את זה אנחנו נשאיר לטיפול גיר שאנחנו נעשה בהמשך. אז בואו נתחיל. טוב, אז אנחנו נתחיל עם האימפלור שלנו. כמו שאתם רואים, המשאבה של המים המלוחים נמצאת בדיוק כאן. אוקיי, לפני שאנחנו מתחילים לפתוח אותה, סגרנו את ברז המים, הכניסת מי ים שנמצאים אצלנו בברך, בכל סירה זה נמצא במקום אחר, אבל חשוב לסגור אותו כדי שלא תמשיך זרימת המים מהים לתוך השיפוליים ולתוך הספינה. אז סגרנו את הברז ועכשיו אנחנו נפתח את הברגים. אחרי שנפתח את הברגים אנחנו נבדוק את המצב של האימפלור ונראה אם הוא צריך החלפה או לא. אחרי שפתחנו כמה מהברגים ומתחיל להיות קצת חופש בפקק של המשאבה, אז מתחילים לזרום מים. בעצם כל המים האלה, אלה מים שכבר היו בצינור, אנחנו ניתן להם לזרום החוצה כדי שלא יפריעו לנו ושלא ירטיבו אותנו כשנפתח את הפקק. טוב, עכשיו אנחנו יכולים להסתכל על האימפלור שלנו. כמו שאתם יכולים גם לראות, כל החתיכות שלו שלמות. ואין לנו צורך להחליף אימפלור. מצוין, אנחנו סוגרים ואנחנו מתקדמים לשלב הבא. אחרי שבדקנו את האימפלור וראינו שהוא במצב תקין, אנחנו לא צריכים להחליף אותו, אז אנחנו יכולים לשמור את החדש לפעם הבאה. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה נבדוק את המסנן של המים, נרוקן אותו, ננקה אותו ונתקדם הלאה לשלב הבא. טוב, אנחנו נפתח עכשיו את המסנן מים שלנו. המסנן מים בעצם התפקיד שלו זה לסנן את המים שמגיעים דרך הים, להפריד בין החלקיקים והלכלוך שנכנסים דרך המי ים אל המנוע, ובעצם שנקבל לתוך המערכת מנוע שלנו מים נקיים ובלי לכלוכים. אז אנחנו מנקים עכשיו את המסנן, גם את הבפנים שלו, גם את המסנן עצמו אנחנו ננקה תכף בקיור ונרכיב חזרה. טוב, סיימנו לנקות, אנחנו מחזירים את המסנן נקי, מצוחצח וכמו חדש לעבודה. טיפלנו במערכת המים, עכשיו אנחנו ננקה את מסנן האוויר. אוקיי? מסנן האוויר שלנו צבר הרבה לכלוך, ואנחנו רוצים באותה הזדמנות שאנחנו עושים את הטיפול התקופתי לנקות אותו ושיהיה במצב חדש. אז בואו נראה. טוב, הפילטר האוויר שלנו, אנחנו נפתח אותו, נסתכל עליו בפנים, נראה מה המצב שלו וננקה אותו קצת. אז כמו שאנחנו רואים, אנחנו רואים שהמצב שלו די טוב. נעשה לו קצת נשיפות בחוץ, קצת לנקות אותו כמו שצריך, גם את המכסה שלו, ונחזיר פנימה. די פשוט.
אחרי שניקינו את הפילטר אפשר להחזיר אותו ולהתקדם לשלב הבא. טוב, סיימנו עם המערכת המים, בדקנו את האימפלור, ניקינו את המסנן מים. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה הפילטר דלק. נחליף את הפילטר דלק שלנו ולאחר מכן נתקדם לשלב הבא. בואו נחליף. הדבר הראשון שאנחנו נעשה לפני שנתחיל את הטיפול בספרייטור זה לסגור את ברז הדלק. אנחנו בעצם רוצים להפסיק את הזרמת הדלק לתוך המנוע כדי שנוכל לעבוד על הספרייטור בצורה נקייה ומסודרת. המסנן דלק זה השלב הראשון שעובר הדלק מהרגע שהוא יוצא ממכל הדלק שלנו. אז כדי לסנן אותו אנחנו נפתח את הבורג ניקוז שנמצא בתחתית הכוס, ננקז את כל מה שנמצא שם ונעבור לשלב הבא. אחרי שסיימנו לבדוק את המסנן הגס, אנחנו עוברים בעצם לפילטר השני, הפילטר העדין, שנמצא כאן למעלה. ובתוכו נמצא המסנן, מה שהראיתי לכם מקודם החדש, ואותו אנחנו נחליף בפנים. אנחנו פותחים את המסנן. מוציאים בעדינות. שולפים את המסנן החוצה. ונחבר מחדש את המסנן החדש שלנו, מסנן נקי, מסנן מקורי, תואם למנוע. ונשים בחזרה את הכיסוי. טוב, סיימנו עם רוב הדברים. טיפלנו במערכת מים, טיפלנו במערכת אוויר, וטיפלנו במערכת דלק. נשארה לנו המערכת שמן. יש לנו פה את משאבת שמן, ויש לנו פה מכל שמן חדש שאיתם אנחנו נטפל בהם, וכמובן המסנן שמן שנחליף אותו יחד עם הטעם שלו שנמצא בפנים. אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה לפני שנתחיל לשאוב את המים, אנחנו נכניס את הצינורית של המשאבה דרך החריץ של המדיד שמן, נחבר את הצינורית אל המשאבה שלנו. אחרי שחיברנו אותו למשאבה, אנחנו מתחילים לפמפם. אנחנו צריכים לפמפם מספיק חזק כדי להתחיל ליצור לחץ ראשוני לתוך המשאבה. ואחרי שמתחיל להיכנס לנו שמן, זה ימשיך בצורה קלה יותר. אחרי שהתחלנו לפמפם ויצרנו מספיק וקום, המשאבה תמשיך להזרים את השמן לתוך המשאבה בצורה עצמאית, לא צריך להמשיך לפמפם. עד שזה בערך הגיע לקומה השלישית, בערך 3 ליטרים של שמן. וברגע שזה ייגמר, אנחנו ננתק את הצינורית מאגן השמן, ונמלא את השמן החדש. טוב, אנחנו מתחילים עם המסנן שמן. בשביל לפתוח את המסנן שמן יש מפתח מיוחד. אנחנו מסובבים נגד כיוון השעון ומוציאים את המסנן בזהירות כדי להרכיב את החדש. לפני שנרכיב את המסנן החדש ננקה קצת את השמן שנוסה לחוצה. חשוב תמיד לעבוד בצורה מסודרת, נקייה, עם נייר מגבונים צמוד אלינו או סמרטוט, כדי שנוכל לנקות אחרינו אחרי כל צעד. לפני שאנחנו נתקין את המסנן, אנחנו נשפוך אליו טיפה שמן, נמלא אותו בשמן גם בפנים וגם נמרח קצת על הטבעת איתום, כדי שהטבעת איתום תיכנס בצורה חלקה ושכבר תהיה משומנת. ולאחר מכן נתקין את המסנן.
שופכים בזהירות, ממלאים את הכוס, ולאחר מכן אנחנו נבריג את הכוס לתוך המנוע. אז אחרי שרוקנו את השמן והחלפנו מסנן, אנחנו נפתח את פתח השמן ונמלא מחדש. נשתמש במשפך, גם אם זה משפך מאולתר, כדי שלא נשפוך מסביב למנוע, ובצורה זהירה נשפוך בחזרה בסביבות ה-3-4 ליטרים. אל תתפסו אותי במספר, פשוט תבדקו בהוראות היצרן של המנוע ולפי זה תמלאו במנוע. סיימנו את הטיפול, טיפלנו במערכת דלק, מערכת מים, מערכת אוויר ומערכת שמן. עכשיו אנחנו רוצים להניע את המנוע ולהתחיל לתת למערכות לזוז. הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה לפתוח את הברז מים. סגרנו אותו בהתחלה, אתם זוכרים, של המים המלוכים, נפתח אותו בחזרה. הדבר הבא שנעשה זה להניע את המנוע. המנוע יניע. לרגע הוא יניע כי עדיין יש דלק במערכת דלק, ולאחר מכן הוא יחבא. כי נכנס לנו אוויר למערכת מהרגע שטיפלנו בה מפריד דלק מים. אז אנחנו עושים פריימינג, שמעתם בטח את המושג, אתם מכירים אותו. אנחנו נעשה פריימינג למערכת, נזרים עוד דלק כדי לחסות את האוויר שנכנס למערכת, ואז בעצם נוכל להניע את המנוע כרגיל. לעשות פריימינג יש כמה דרכים. אנחנו נעבור היום על דרך אחת, שזה בעצם באמצעות הנעה ארוכה של המנוע. בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו נניע עכשיו את המנוע ונעשה הנעה ראשונית. כמו שאתם רואים הוא נחבא בגלל שיש לנו אוויר במנוע. הגמגומים שאתם שומעים הם בגלל האוויר שנכנס למנוע. כל הנעה כזאת מכניסה עוד דלק למנוע ומחמצנת את האוויר. ואנחנו רואים שהמערכת עובדת בצורה חלקה אחרי שהוצאנו את כל האוויר החוצה, ואפשר להתקדם. זהו חברים, סיימנו את הטיפול, עברנו על כל השלבים. אני מקווה שהצלחתם ללמוד משהו מזה. טוב חברים, עד כאן הטיפול מנוע שעשינו ליכטה מואנה, ואתם מוזמנים לצפות בנו בפעם הבאה שנעשה הדרכה. תודה לאהרון שעשה לנו את הטיפול, ומקווים שנהנתם.